אז מה אתה? מוסלמי, נוצרי, בדואי, דרוזי? זה לא באמת משנה, הרי בסופו של יום אתה ערבי ישראלי. בשנים האחרונות אנו עדים למגמת עלייה של ייצוג ערבים במדיה ובתרבות הישראלית. ואני מאוד אוהב שאתם מחבקים את האומנות שלי, אבל אני אעריך את זה גם תחבקו את הפלסטיניות שלנו, זה הנרטיב שלנו. מבחינת רוב הציבור הישראלי, אותם אייקונים נחשבים ערבים ישראלים. אלא שבציבור הערבי, יותר ויותר צעירים מגדירים עצמם בכלל כפלסטינים. ולא הולכים לפי המוסכמות הקבועות במיינסטרים הישראלי. אז מה עומד בבסיס השינוי בהגדרת הזהות? תאמר נפאר הוא אחד מסמלי השינוי שעובר כיום הדור הצעיר. מבחינתו, יש היררכיה בין מספר זהויות אותנו נושא, שתלויות לא פעם במקום בו הוא נמצא. תלוי מי אני נמצא. באמת, תלוי איפה אני נמצא. פה בארץ אני אגדיר את עצמי פלסטיני. בכל העולם אני אגדיר את עצמי פלסטיני, אבל מול ערבים ומול פלסטינים, אני חושב שאני אדם לפני הכל. אבל פה הפלסטיני, ההגדרה הפלסטינית, זה כי משהו שמנסים למחוק, אז היא מדרגה. גם כשאני אומר שאני מוסלמי, זה לא אך ורק דת בשבילי, זה לא דת אפילו, זה לא שאיסלאם זה לא דת, בשבילי זה לא הדתיות של זה, זה עיד אל-פיטר טענה, זה התרבות, הארומה, הריחה, אתה באת לנושא. אבל זה עניין של סטטוס, נכון? בוא נדמה את זה לסטטוס. סטטוס פה, הנה פה זה קיים. אם אני בישראל, אז הסטטוס שלי הגדול זה אדם, בן אדם, נגיד ככל. אז פה כשאני בישראל, אז דוחפים אותי, אין לי תנאים של בני אדם, אז כן חשוב לי ליצוק על המדרגות הנמוכות יותר עד שאני אעלה לסטטוס, שזה פלסטיני, שזה אותן מדרגות שתאמר מדבר עליהן, למעשה שלבים בפיתוח הזהות הקולקטיבית שהממסד שואף לטפח בקרב הערבים בישראל. מערבי פלסטיני מצופה שתתקדם לערבי ישראלי, שעושה שירות לאומי ואולי אפילו משרת בצבא. ממש כרטיס כניסה לחברה הישראלית. ביר אל-מקסור הוא כפר בדואי בצפון שתושביו מגדירים עצמם ערבים ישראלים, וחלקם אף משרת בצבא. במקום כזה, אין ספק שהעיסוק בזהות הוא לא משהו שמטריד את התושבים. محمود حجرات تושב הכפר עבר תהליך של פלסטיניזציה או התפכחות כלשונו מהשליית הזהות הערבית ישראלית. בימים אלו محمود מקיים מפגשים עם צעירים וצעירות מהכפר כדי שיעברו תהליך דומה לזה שהוא עבר. ليش ما حدا بيحكي عن موضوع الهويه بالجو بالقريه هاي اول شيء التوعيه مين موجود الشيله قد ايه فكره انه لازم نكون احنا مع الدوله حتى لو انه تكون هويتنا محدده فهذا الموجود يعني ماشيين على الموجود بدون ما نغير بدون ما نفكر على اجدادنا اللي قبل وهذا الشيء الموجود ايش اللي نخلصين للصبا انا لو ما اصلح لاבין انا لو شو لو ما اصلح لاבין انا خايف شغم بكل خبره وبكل كبوصه יש كبوصه خلصه قربان شمكربن تصمم متى شيء ואני חושב שהתפקיד שלי זה להסביר לו למה חשובה הזהות. انت كنت تعرف حالك اسرائيلي كنت عارف حالي اسرائيلي الجو اللي حواليك الموضوع مو مطروح ما تفكر به يعني هذا الموضوع ما تتفكر به فيه ليه فخلاني ابلش هو انتقالي من البلد اللي انا عايش بيها واتعلم بيها لمدرسه مارلي اسابيلي מבחינתו של محمود העניין פשוט כל מה שהוא הזדקק לו היה פקיחת עיניים. במקרה שלו, זה היה מעבר לבית ספר ביישוב אחר. שם הוא זכה לקבל חינוך שונה שגרם לו לגבש את זהותו כפלסטיני. محمود זוכר במדויק את האירוע המכונן שגרם לו לחשוב אחרת. الأستاذ العربي قال لي بدك تقدم قصيدة بالمسابقة فبلشت أدور على قصيدة. لقيت قصيدة التأشيرة للشاعر هشام الجخ. قصيدة ثورية اللي فيها الوضع العرب والتشتت والتفرقة والعنصرية وكل الشغلات هاي فكانت نقطة بداية لبحث بالقصائد وبالشعر وبالذات طب ايش بمنع من التوعية والتربية للهوية توصل البلد؟ ليش متعلق بالقيادات؟ قيادة البلد رئيس المجلس واللي حواليه הנושא של העלאת המודעות, אם כך, הוא המפתח לגיבוש הזהות.
וזה המסר של מחמוד לצעירים. אחר תעריף לאנסן הוא כאן חי להו תאריך. פיה שב, אקרא תאריךק, שוף איש שר מעק גבל, ובלור שחסיה, ותפקיר, אלי יתמאשה מעל אינטה מוג'וד בו.